החברה באה לתת חוויית משתמש חדשה באחסון מזון, למעשה לתת מערכת שמאפשרת לנהל טריות של המזון בבית, בצורה שהיא מאוד מאוד מפוקסת על חוויית משתמש. המערכת היא משלבת היבטים מכניים, אלקטרונים, תוכנה, יש לנו חשיבות מאוד גדולה לעיצוב מוצר, יש פה דגש מאוד מאוד חזק על להביא מוצר שיראה יפה, שיהיה תכשיט במטבח. אצלנו בחברה המעצבים מביאים את רעיון הליבה לעיצוב המוצר, עליו מבוצעת ההנדסה לאחר מכן. ההנדסה הזאת היא מודפסת במדפסות לתנימד שלנו לטובת עבי טיפוס לבחינה שלנו כאן אין-האוס. הדבר הזה דורש בעצם שינוי תפיסה, שינוי גישה. הדיזיין, בייחוד למוצרים שהם מוצרים בודדים, אפשר ממש להתמקד במשהו שאני קורא לו design to print. אתה מתכנן מראש את החלק במחשבה על איך להדפיס אותו הכי נכון, הכי מהר. להביא את המוצר כמה שיותר לסייקלים של הדפסה, סייקלים חוזרים. זה מה שנותן לנו את האופציה בסופו של דבר, להריץ פה לעשות סוגים שונים של קונספטים בזמן מאוד מאוד קצר. הפידבק הוא מאוד מהיר, כך שאני יכולה לראות את ההדפסה, לראות את המסקנות ולהמשיך לעבוד על הקובץ, לשפר, לתקן, לשנות. וסך כל התהליך הוא די מהיר, כי אני מקבלת את ההדפסות באותו יום. המדפסות להתנד מאפשרות למעשה למהנדסי מכונות לעבוד בסייקלים של מהנדסי תוכנה. הסייקלים הקצרים האלה של הדפסות, אפילו של חלקי מוצר, מאפשרים לקדם את הפיתוח ולקצר זמני פיתוח. אנחנו מדפסים במדפסות של פורום לאבס. יש לנו שני מדפסות על מנת לעמוד בעומס ההדפסות שלנו כאן. להדפיס חלקים הנדסיים שמדמים חומרים אמיתיים, שמדמים חומרים שאנחנו נוכל להשתמש בהם לאחר מכן בתבניות מוזרקות. זה יתרון משמעותי בתהליך הפיתוח, כי בסוף אני יכול לבחון מנגנונים מאוד מאוד קטנים וניואנסים כבר עכשיו במדפסת, שאני יודע שיתקבל תוצר זהה לזה ב-Mass Production, בתוצר של תבניות הזרקה. אפשר היום בזמנים מאוד מאוד קצרים להגיע לחלקים אמיתיים בידיים, להרגיש אותם, לקבל החלטות מושכלות ולהתקדם הלאה. יחסית לחברה שהוקמה לפני חצי שנה, הגענו היום כברת דרך משמעותית בפיתוח המוצר, ואנחנו כמעט קרובים ליציאה לשוק, למוצר שבעולם הקודם, ללא מדפסות תלת-ממד, זה היה לוקח שנים להגיע לאיכות כזאת של מוצר. המדפסת פורם מאפשרת בעצם להביא חוויה חדשה של רמת איכות, שעד לפני שנתיים, שלוש, דרשו מדפסות של למעלה מ-$100,000 בשביל להגיע לאותו רמת ביצועים. בשימוש במדפסת אנחנו באמת מגיעים לאיזשהו user experience מאוד מאוד מתקדם לצרכן, על פי הפידבק שאני מקבל בשטח. הוא אומר לי שמשהו לא מסתדר לו, אני הולך מתקן את זה במקום, מדפיס, ולמחרת אני יכול להציב לו כבר דגם מתוקן שנותן את המענה לבעיה שהתגלתה. עניין שהמדפסת יכולה להוציא לי חלקים שהם לא מוגבלים על ידי שיטות ייצור כרגע, אלא מדפיסה מה שאני מדמיינת ומה שאני בונה בסולידוורקס, זה נותן לי את החופש לבחון את כל הצורות האלה. אנחנו בעצם פיתחנו טכניקה שאנחנו משתמשים בחלקים שיוצאים ממדפסת פורם 2, ומייצרים ככה תבניות. את התבניות האלה אנחנו אחרי תהליך UV, ניקיון וליטוש, מבצעים בהם יציקות סיליקון עם תא וקום, ומקבלים אטמים סיליקונים ברמה שאפשר לקבל דיטלס ולהגיע לאטימויות מאוד מאוד טובות. המדפסות בעצם מאפשרות לסטארט-אפים בעולם המכני לקום ולהתמודד ולהביא מוצרים אמיתיים בלוחות זמנים ובתקציבים שלא היו אפשריים לפני 10 שנים.